הלו. יגאל מונמי, הלאה. מה נשמע? טוב, מה שלום אתה? תשמע, אני רוצה להגיד, אני מקבל תגובות על יום שישי, זה חזק מאוד היה. חזק מאוד, גם הרייטינג היה פצצה. תשמע יגאל, מה אתה עושה היום בערב? היום בערב לא משהו מיוחד. אני רוצה, אתה מביא ילדים, אני עושה ל"ג בעומר אצלי. באיזה שעה? ילדים? איפה על הגג? אני יודע ילדים שלך גדול, אבל גם ילדים שלי גדול, זה ילך ביחד. איפה על הגג? על הגג אצלי, אתה בא, אנחנו עושים משהו יפה. אבל לא מוקדם, כי אנחנו לקראת יום רביעי, יש המון הכנות. יגאל, תראה, אתה מביא קצת עצים רק, בסדר? אבל באיזה שעה אתה רוצה? כי מוקדם אני לא יכול לבוא. 10 טוב? 10 זה טוב. גמרנו, אנחנו סגרנו. מה אתה עוד יכול להביא? מה אתה רוצה שאני אביא? תביא את ננסי גם. אוקיי, אני אביא את ננסי. אני אטלפן אליו, אני מקווה שהוא פנוי. לא, יבוא, יגיד סמי עושה, אתה יודע, הוא וצ'רלסה, איך קוראים לה? צ'רלסה. היא אכלה אותה, אני אומר לך, מסכנה יגאל. באמת? בחייך, זה דבר קשה, דבר כזה, יראה 100,000, ובסוף זה 100,000. אבל אתה יודע שהיא עומדת בקניון והיא חותמת, היא נהייתה סטאר. אני אומר דבר כזה, באמת יגאל, מה אתה עושה מג'יק? צריך לתת לך פרס ישראל. בחיי, אתה עושה דבר יפה. אני אחזור אליך, להגיד לך יש ננסי וזה, כי סתם ככה, אני אחזור אליך. יגאל! תגיד, בשרים אתה יכול גם מביא? מי זה החקיין הזה הפעם? החקיין הזה יוסי וידר. גדול. אתה גדול יגאל. גדול. באמת פרס ישראל אתה חייב לקבל. אתה גדול. יגאל. יאללה, יהיה לך יום טוב. גם לך. מונמי, ביי. תש לי, איך קוראים לה? קלרה. תודה רבה. ביי. ביי להתראות.